אני אוכלת רק דברים בריאים ועדיין יש לי אקנה. אז הנה כמה דברים בריאים בסופר שיכולים להיות מאוד בריאים, אבל זה עדיין טריגר לאקנה שלכם. למי שחדשה פה, קוראים לי גל, אני החברה הקוסמטיקאית שלך, ואני משתפת את כל הטיפים שלי באקנה סייף לייף. ואם את לא עוקבת, זה ממש הזמן. אז יאללה, בואו נתחיל. חמאת בוטנים, אני יודעת שמלא אוהבות את זה וזה נחשב בריא, אבל זה מכיל אומגה 6 להגביר את הדלקתיות בגוף ולהחמיר את האקנה, פיטואסטרוגנים, שזה עלול לשבש איזון הורמונלי בגוף. שלא נדבר על חמות בוטנים כאלה שהן פחות טבעיות וסוכר, שומנים וכאלה, אז זה בכלל לא נדרש. Say it once and I'll say it again. ביצים עלולות להחמיר לנו את האקנה. חלבון ממש טוב ומלא בנות מתבאסות מזה. וביוטים כמו בתוספי שיער, שהוא גם לא טוב לאקנטיות, עם את ההורמון גדילה IGF-1 שעלול להחמיר את האקנה וחוסר איזון הורמונלי. לכן אם יש לך אקנה, אני פחות ממליצה. נגיד לי קוקים של כלב, זה לא אקנה סייף, אבל אני לגמרי מאשרת. אם את רוצה חלק 2 של דברים בסופר שיכולים לעשות טריגר לאקנה שלך, תכתבי לי פה בתגובות חלק 2. זהו, אוהבת מלא, החברה הקוסמטיקאית יש לך כזה? אין ילד! זה לואי. אז לה, יש ג'וי.